זו מערכת הטכנולוגית החכמה שפיתחנו, והיא הפתרון שלכם. לפי סקר של הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה, 19% מבעלי לקות ראייה חשים שאין להם על מי לסמוך בגלל משבר. החיים לא יראו אותו הדבר מאבד את היכולת שלנו להבין איפה אנחנו, ואת היכולת הזו אנו רוצים לתת, יחד עם עצמאות וביטחון לקוי הראייה. תוך שימוש במקל על מנגנון פשוט להפעלה שמאפשר את השמעת הכתובת הנוכחית, וכאשר לקוי הראייה יחפש את המקל שלו, הוא ילחץ על שלט ורמקול מהמקל יצפצף. שימו לב, בין רגע לקוי הראייה יוכל לדעת היכן המקל שלו נמצא בלחיצת כפתור פשוטה. בלחיצה על הכפתור ראשון לקוי הראייה יוכל לדעת היכן הוא נמצא. Mordechai Ben Dror Street 3, Penetikva, Israel. Mordechai Ben Dror. בלחיצה על הכפתור השני לקוי הראייה יוכל לדעת מה השעה. Hour 13:53. ובלחיצה על הכפתור השלישי תתבצע התקשרות לאיש קשר. בסוף הכל כך המקל מתריע בפני מכשולים. פשוט להיות מסוגלים לצאת רחוק מהבית. אתם סומכים על המקל ובכך מרגישים בטוחים.